עכשיו תגיד לי מה אתה מחפש. מה אני מחפש? כל אחד בא לעולם הזה לאיזשהו תפקיד. אני באתי בשביל להיות שתפני. אתה תיקח בחורה על כיסא גלגלים? אתה אוהבי אותי בסוף. אתה אוהבי אותי בסוף. אני צריכה קצת זמן. אני בכלל לא מאמינה שיש אהבה בעולם. את מאמינה טוב לך, תאמיני. דקה נראות? כן. כן, בסדר. שלא תעיס להתקרב לאנשים בריאים. אני מבין שאת לא מאשנת, אז... כבר את המבחן הראשון עבר. כשאני מחתנת מובל, האושר שלי מפה עד השמיים. זה היה טוב, אז צריך להתחתן מהר. שלא יאריכו את חיינו בשום צורה מלאכותית. אנחנו כרגע מצלמים את הצבא של גברת טובה שמסיאן. הלו. שלום. וברכה. יש לזה בקשר לשידוך? אומרים שבע שילוחים ומגיעים לגן עדן. אני עשיתי יותר מ-550 שילוחים. אז אני אלך ישר לגן עדן.